שיש את ההצבעה, זו הזדמנות נהדרת ככה לבוא ולעבור. מסתכל קצת על אתרים שבונים עם אלמנטור, אפשר ללמוד מזה המון. אני אחלק את הביקורת שאני אעבור ככה קצת על אתרים, אין לנו מספיק זמן לעבור על כולם. אני רוצה שככה תקלטו את הראש שלי מבחינת איך אני מסתכל על אתר, מבחינת מה נכון או לא נכון, בעיצוב. כי עיצוב, כמו שרובכם יודעים, עיצוב זה לא אומנות. אומנות, המטרה של האומן זה לספק את עצמו. לא מעניין אותו מה תחשבו על האומנות שלו, לא תחשבו, אבל בעיצוב, עיצוב הוא לא אומנות, כי עיצוב נועד לשרת פונקציה. לעיצוב יש מטרה. צריך להביא איזשהו חוקים מסוימים של קומפוזיציה, של צבעים, של כל מיני דברים כאלה, שאמורים לשמש מטרה, להעביר מסר וכו' וכו', כל המטרות שיש. ואני רוצה עכשיו לעבור קצת ולראות אם בעצם החוקים האלה של העיצוב, הם עוברים בצורה נכונה או בצורה לא נכונה. חייב להגיד, אנחנו נטו-נט, משרד פרסום דיגיטלי, ככה מהמקימים, אני זכיתי להקים את הקהילה הזאת של אלמנטור, הצטרפו אליי מני, האלוף ופינטו וקובי וכל החבר'ה המדהימים שיש שם, אבל אני אומר את זה בעיקר בגלל שהרקע והניסיון שלי מגיע מהמון המון שנים בתחום, ואני רוצה כאילו להעביר את זה הלאה, באמת של לראות רגע כמה מחשבה של איך נכון להסתכל על אתרים. אני אגיד לכם יותר מזה, גילוי נאות, שאני גם משתתף בתחרות הזאת. האתר שלנו, נטו-נט, לא יודע אם נגיע אליו. אבל אני רוצה באמת לתת לכם איזשהו look and feel רגע על איך נכון להסתכל על אתר. עכשיו אתם מקימים אתר, בונים אתר. אז בואו נראה מה יש לנו פה. אוקיי? בואו נראה, אני מתחיל לפתוח פשוט פה את שלושת האתרים הראשונים. אוקיי? ואחרי זה נתחיל לראות, בואו נפתח אפילו את כל השישה הראשונים, נראה כמה נספיק. אז בואו נתחיל מהראשון, אוקיי? זה לא קשור, זה הראשון, אוקיי. אתה רוצה להזמין אתר תדמיתי, תראו איך המילה אתר תדמיתי, קצת קשה, אני עכשיו צובע אותה, כן? אבל צבע לבן על צבע מאוד מאוד בהיר, כי רקע לא עובד, חוץ מזה החלל, הכניסה פה מאוד יפה, אוקיי? כאילו אני רואה פה את המסכים, את הדברים האלה, זה נחמד, אבל לבן על בהיר פחות עובד לי טוב, אוקיי? אני רואה פה סוג של השירותים שהם נותנים, זה נחמד המאוס אובר, זה יפה, זה נקי, זה מינימליסטי. מיד מגיעים למחיר שזה טעות מאוד מאוד, טעות שיווקית, זאת אומרת, אתם באים וזורקים לי מחיר פה, לפני שאני בכלל מבין גם מה אני מקבל, כאילו מה ראיתי? ראיתי פה 1, 2, 3 דברים, ואז מיד אתם מגיעים אותי למחיר, אני חושב שזה טעות, אני עדיין לא מבושל פה כלקוח. תיק עבודות מאוד יפה, אוקיי, די סטנדרטי, כולם מציגים היום במוקאפים, בתוך מסכים וכו', אבל זה נראה טוב. פה יש כביכול טסטימוניאל שהם סוג של צילומי מסך גם, נראה נחמד. את הקטע של הלוגויים פחות אהבתי פה, אני חייב להגיד, הוא לא יודע, לא פחות מדבר אליי. זהו, אני לא יהיה לי זמן להיכנס לכל הדפים הפנימיים בעבודות, אני בדף הבית רוצה לקלוט את כל הרעיון, ומשם להחליט איך אני ממשיך לעבוד, אוקיי? אז ראינו פה מספיק, אני חושב שבאמת אין מספיק קונטרסטיות בצבע פה. Next, אוקיי? Your sexuality. אוקיי? יש פה משהו על איזה עניין של מיניות או משהו כזה, Elevate your sexuality, כן? כמו שחשבתי, אז אני מקבל פה איזשהו משהו של פנטזיה, חלום, הרגשה, משהו שהוא ככה מסביר לי על הנושא, אני רואה את הקטגוריות כביכול, לגברים, נשים וזוגות, ויש פה, אני לא אוהב את התמונה הזאת, היא מאוד מאוד מפוקסלת, כאילו, מיד להירשם, אני לא יודע אם הייתי נרשם גם כן בשלב כזה מוקדם, חסר לי פה נגיד וידאו, חסר לי פה קצת יותר תוכן, אוקיי, אליס, בסדר, אבל כאילו, אז העולם של, אני רוצה לקבל תוכן, ואנשים אין להם כוח לקרוא המון. נתקדם הלאה. אוקיי, פה, אופה, פה אני רואה משהו כבר שנראה טוב. אני אוהב כתם צבע כהה, ועליו שאני רואה מיד ניגודיות מאוד נכונה. מאוד מאוד כהה הרקע, מאוד מאוד בהיר הזה. כפתור אחד של הנעה לפעולה צהוב, זה טוב. אוקיי, פה אני יכול לראות, כן, שפה גרפית מאוד יפה שחוזרת על עצמה. במעבר עכבר יש ככה הילייטים קטנים, זה נחמד. ופה קצת הם מספרים, כן, איך לוקחים את העסק שלך לשלב הבא וכו' וכו'. מאוד יפה, אהבתי את זה. Next, אוקיי, יסוד, אוקיי, פה הרזולוציה היא קצת, כאילו, קצת מטושטש לי כל הרקע הזה, וזה טיפה גס, כאילו, לדעתי. יש פה איזשהו סוד, איזשהו סיפור. אוקיי, זו חברה שעושה ברנדינג, דווקא עבודות של הברנדינג מאוד יפות, חייב להגיד את זה. המושן אפקט פה אני פחות אישית אוהב אותו, הוא קצת קצת גס מדי, הסגיר נחמד, יופי. הלאה, תוכנית ללימודי UI, עכשיו אוקיי, UI, זה תמונה קשה, אפורה, למה המסגרות מחוץ לתמונה הם גם כאילו לבנים ובאמצע זה אפור.
לא יודע, אתם מדברים על ללמד UX, UX שזה user experience, זה החוויה של המשתמש. אני לא יודע כמה חוויה אתם נותנים פה. מה מיד מעניין אותי מפות, איפה אתם נמצאים, בכלל עוד לא קיבלתי מסר והרגשה נכונה. אוקיי? שימו לב למגמה שחוזרת על עצמה, כאילו לא נותנים לי לבשל אותי מספיק, המתעניין. דרוש פה קצת יותר מזה לדעתי, אני פחות התלהבתי. מועצה הדתית אשקלון, אוקיי? נחמד, איזשהו זומים של תמונות, קצת טיפה אול פשן, כאילו נחמד כזה, שמרני, אבל מאוד צבעוני, מאוד יפה. תפריט מאוד ברור, זה נחמד. יפה, נחמד בינתיים. בואו נמשיך הלאה, נראה עוד כמה דברים, אני אנסה לתת ביקורות בעיקר על דפי הבית, כי אין לנו זמן לעבור את כולם, כמו שדיברנו. אוקיי, אני רואה פה משהו נחמד, חיים בקצב של בריאות, ואני רואה פה תמונה שהיא גם תואמת לזה, אני מגיע לפה, אוקיי, אז החלוקה הזאת היא גם כן מעניינת, יפה של צבעים, אני מבין מיד מי אנחנו, החזון וכולי, עלינו הכפתור קצת לא רוצות שהוא שב לי פה טוב, אבל זה נראה מאוד מעניין, אוקיי, אני מת על הסטריפ הזה, סטריפ מאוד מאוד חמוד. סיפורים זה ארוך מדי, וטקסט ארוך מדי, פחות הייתי מנסה דבר כזה, ויש פה רק שתיים, אז אני קולט שאין פה ממש הרבה. לקוחות קטן מדי, לוגוים לשים בגדול, זה מושך את העין, דברו איתנו, נחמד שזה בסוף, בסדר גמור, נקסט. אוקיי, התמחות בייצור ובניית אתרי תדמית ומחירות, יש פה קונטרסטיות מעניינת, יש פה משחק יפה גם כן עם החלק הזה העליון, יפה, קצת עמוס, קצת המון, too much information, עבודות אחרונות זה נחמד, אני לא נכנס לעומק, אבל מהתמונות שאני רואה בפנים, האתרים נראים נחמדים, יפים, סך הכל נחמד, קצת too much information, תמונות רקע, הם יותר מדי כאילו עם פוקוס, למשל לעשות חצי בלר, חצי גרדיאנט פה משקוף לזה, לא יודע, פחות עובד בעיניים שלי. אוקיי, אופה, אלה מאוד דומים לאתר שלנו, זה יפה. נחמד, אנחנו זוג שאנחנו נקראים לימונדה, מאוד יפה, תראו איזה ניקיון, נחמד, אהבתי מאוד. מיד בלוג, יש לזה, אני מקווה איזושהי חשיבה אסטרטגית שקודם כל נותנים לי בלוג, וטיפה מספרים עליי, ועוד קצת מהבלוג, אני לא רואה פה כמעט את השירותים, כאילו שימו לב, השירותים איפה נמצאים כל כך רחוק בתפריט, ייעוץ והכוונה, פשוט בלוג גם פה. כאילו לא רוצים למכור לי, רוצים יותר לתת לי פה חוויה ותוכן, יכול להיות שזה טוב. אוקיי, אגו מודני כושר, יפה, אז אני מקבל פה אווירה, נחמד דווקא, יפה, אני אוהב את מה שאני רואה, יש לי פה משחקים יפים של תמונה טקסט, קלאסי, רגיל, סטנדרטי, נחמד, אופה, זה נחמד, זה אני לא מכיר שאפשר לעשות באלמנטו, מעניין איך עשיתם את זה. אגב, אנחנו עושים עכשיו איזה קטע של כנראה מיטאפ שהולך לדבר על דברים מיוחדים שעשו באלמנטו, שווה לכם להירשם אליו. אוקיי, פה פסיפס גם כן מאוד נחמד, כזה עולה ויורד, כשזזים זה נחמד, אני אוהב את זה. צירת קשר, וואו, כמה בלגן פתאום פה. Too much information קצת, כי גם אין הבדל בין הצבעים בין החלק העליון לתחתון. סך הכל התחיל מאוד מאוד נחמד, טיפה הייתי מטפל יותר למטה בסוף. פה לא, סליחה, סורי, לא, אינני אומר לדבר אפילו אתר הזה, מעדיף לא להתייחס. B-E-L, אוקיי, נחמד גם כן, טיפה עמוס, קטן מדי כאילו וצפוף, זה דווקא טוב, העודות, הוא גדול, הוא יפה, הוא פשוט לא נקי, אתר לא נקי, יש לי המון דברים שהם ביחד, ההוספה וסל, הוא פעם אחד בצד הזה, פעם שנייה בצד הזה, כאילו לא נקי פשוט עד הסוף, נחמד אבל מאוד, כן, הרקע הזה בסדר, פה זה גם לא יודע מהבחירה של התמונה נכונה, too much information, נחמד. אוקיי, איפה אנחנו עכשיו? יפה, ראינו את כל אלה, וואו, אנחנו מתקדמים בקצב טוב, חבר'ה, רק אחד בלילה, כמו שאני רואה, זמן מצוין להמשיך ולעשות ביקורות על אתרים, כדי שנראות את דפי הבית בעיקר, כמו שאמרנו, כדי שכנסו לראש של איך אני מסתכל על אתרים. אופה, איזה יופי. יפה מאוד, קודם כל קוקיז וזה, אנחנו מאשרים שנרדוף אחריך, נהדר. תמונה יפה, הרגשה של משהו חול, משהו יפה, אני אוהב את זה. אני אוהב את זה. מאוד יפה, נקי, יפה, צצה. זה גם, אני לא יודע אם אני בטוח איך עושים את העיגולים האלה, יכול להיות שזה כן אלמנטור, תזכירו לי. אני לא בטוח, יפה מאוד, אין לי משהו להגיד רע על זה. כאילו אני באמת מפרגן פה, זה נראה ממש טוב, איזה יופי.
נקי, אלגנטי, לפנים, ממש. פה אני רואה עבודת עיצוב, באמת, אחד היפים שראיתי בינתיים. הלאה, יש בריאות ויש בריאות שלא, או לא, כל כך לא כל כך אהבתי את זה, לא יודע, זה כאילו פשוט לא רע, אבל סטנדרטי מדי. אין פה ממש חשיבה עיצובית, זאת אומרת, הייתי עושה הרבה יותר רווחים בתוך הבוקסות האלה. טיפה טיפה עמוס, טיפה טיפה סטנדרטי. נחמד, לא, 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 לא. אופה, פה יש משהו מעניין, פתאום אני רואה בום לעיניים ככה של צבעים מאוד יפים, יש פה משהו שהוא ארט, דיזיין is so simple, יפה, בחורה שרואים שהיא קצת מחוץ לקופסה עם הצבעים של השיער, העיצוב שלה וכו', לוגו מצג עם טור פרינט מדליק, בחורה כישרונית, צעירה, נראית מישהי שככה לא נשרפה בשוק במרכאות, היא פרש, מדליק, ממש נחמד. עבודות נחמדות, פחות אני אכנס כרגע לעומת שלהם, אבל דף הבית היה מאוד יפה. אוקיי, וואו, יש פה משהו משוגע. אוקיי. חבר'ה, להקפיץ ישר פופ-אפים לפני שנכנסתי לאתר, או לא נתתם לי גם, וואו, אתה, כאילו, מה, אני אברח עכשיו עליכם? אוקיי, זה לא, זה גרום לי עכשיו לקנות. גם תתנו לי 99% הנחה, תנו לי קודם כל לראות מה אתם מוכרים. זה לא נכון לקפוץ על הלקוח ככה בצורה, אופה, קומפוזיציה נחמדה מאוד, מאוד מאוד נחמד, אוקיי? יפה, נחמד, חבל רק לא להתנפל. אופה, קובי אריאלי, אני אוהב את הבחור, גם פה רגע לדעתה רשימת הוצאה, לא, פחות אהבתי את הקטע הזה, חייב להגיד, פה זה נחמד, גדול, יפה, בולט, אופה, יפה, עשו פה משחקים יפים עם מושן אפקט, מתי מתראים, טוב, אין פה אפילו מישהו, כאילו הוא כזה מותק כנראה שלא צריך כלום, זה one pager כזה נחמד שאפשר לעלות ולרדת, בואו נחזור רגע מההתחלה, נראה אותו מסודר, אז ישר הופעות, איזשהו קטע וידאו נחמד, קצת 241 מילים, זה נחמד, רגע, מה אם נצטרך רשימת חוצה, יפה, נחמד, נחמד, נחמד מאוד, לא, מתאים לבן אדם כמור, כאילו באמת, עבודה סבבה לגמרי, גלריה, עניינים, צור קשר, סבבה לגמרי. Next, Light X, אופה, יפה, אני אוהב את הדברים האלה, ניקיון לפנים, מודרני, פה קצת, למה כל כך קטנים וצרים, עם הרבה טקסט ביניהם, לא משתמש בכל הריווח של האתר, תראו איזה יופי התחלתם, תראו איזה ניקיון, איזה מינימליזם, פשטות, מודרני, יפה, נוגע, אוקיי, קצת בנה לי התמונה שם, אבל היא מתאימה, זה בסדר גמור, ואז אני מתחיל, השירותים שלנו, הרס לי את כל האינטרו שנכנסתי. Okay, וגם פה, הקוביות האלה, חבר'ה, אפשר להשקיע קצת יותר, יש אלף דרכים להציג אנשים. תתתה, איזה אתרים אנחנו בונים, אוקיי, איזה עבודות הם עושים. לא מספיק מושקע, לא יודע, הריווח, הגובה בין האותיות גם כן, פחות. זה נחמד, הסטריפ הזה, של הטופס, נקי יחסית, ופתאום צור קשר פונט אחר. תראו כמה פונטים יש פה, פונטים וגדלי פונטים, יש את זה, יש את זה, יש את כל אלה מנקים, כאילו כשאין הבנה בפונטים ודברים כאלה, וגודל של לקוחות, גודל של טקסטים, מיד רואים את זה. חבר'ה, בקטע של פונטים, אני חייב להגיד את זה, בקטע של פונטים, יש פה כמה דברים שאני כבר לא אכנס אפילו, הנה זה נראה מעניין, לא להשתמש עם המון פונטים והמון גדלים והמון משקלים, כולכם יודעים את זה, כולכם למדתם את זה, כולכם חווים את זה. אני מתחיל לדלג פה קצת, אופה קובי שאני אוהב אותו, חבר, חייב לציין, והוא בחור סופר מוכשר, תראה לי את הדברים שלו, קורס וורדפרס, גם כן מעניין, בוא נראה את זה, קצת סטנדרטי, אפשר לראות מהתמונה הראשונה מה מעניין ומה קצת קצת פחות, סורי, אין לנו המון זמן, ואני מחר צריך לקום מאוד מוקדם, אז בוא נראה, זה גם נראה מעניין, גם את זה, את רובם אני מסתכל, כמו שאתם שמים לב, אם אני רואה משהו שכבר בעין, במבט הראשוני פחות נראה לי, פשוט פחות נכנס אליו. אפשר לזהות גם מהתמונות ששלחו, אם יש דברים מעניינים, מסקרנים, או יש דברים שאתה יודע, שזה פחות או יותר דברים בנאליים, הבחור הזה, אביב סמדר, נחמד, אני חושב שראיתי את האתר שלו, וקצת, בוא נתחיל לראות עד לפה את הדברים. כן, אנחנו כבר באמצע הגלילה. אז זה, יופי של גרפיקה, אני מת על האילוסטרציות הוקטוריות האלה, what's the point, okay, going to a party, is it Purim, or you just want honors for no reason at all, you came to the right place, let's see, אני לא מבין בכלל מה רוצים ממני פה, אני לא מבין מה האתר הזה, what kind of
honors do you have? Horns, סליחה, צפצפות, חצוצרות, אני משער שמדובר פה, וואו, זה אתר ביזרי, אבל מאוד יפה. מאוד מאוד יפה, לא מעטים אתם רוצים, אבל זה מאוד יפה. Next. אוקיי, פה יש סטופ מושן, שמצלמים פרימים אחרי פרימים, ממשנים דברים, ורואים לך בית נבנה, זה נחמד. קודם כל הוא מאוד עדין, הוא יפה. אני לא אתייחס לעבודות עצמם, אני אתייחס בעיקר לזה, זה נקי וזה יפה, זה עושה את העבודה, נחמד מאוד. סטייל, אוקיי, מנהלים או אדוני לקוחות, יפה מאוד. יש פה רעיון יפה, יש פה קומפוזיציה מעניינת של תאורה מלמעלה. פה קצת הלכתי לאיבוד עם המשולשים האלה וכל זה, זה לא, לא יודע. המקלדת מאוד יפה, מאוד קריאטיבי הגיף הזה שרץ. מועדוני לקוחות, אני מבין מה אתם עושים, אבל הצל פה למשל ממש מיותר. אוקיי? נקי, לא צריך היום הרבה שדו והרבה עניינים והרבה זה. אופה, גם יפה. אוקיי? יש פה איזה, מה זה? בנר דיזיין? איזשהו מעצב כנראה, שמעצב בנרים לכל הפלטפורמות. נחמד מאוד, לא אהבתי על התמונה מאחורה, כן? חבר'ה יפנים צעירים, לא נראה כזה אמין או מעניין או משהו של השפריצים של צבע, אבל זה מאוד נחמד, מבינים פה מה הם עושים, יש תיק עבודות, לא כל כך נפלתי ממנו, אבל נחמד, וכל הטכנולוגיות וכו' וכו'. בסדר, סך הכל לא רע בכלל, יש לבחור פה עבודה נחמדה. קוביש, אוקיי, קוביש אומר, בן אדם שאני מאוד מאוד אוהב ומעריך, קובי איש יקר, אז אני ככה מתחיל מזה, שתדעו שכמה אני אוהב את הבן אדם, תראו איזה יופי, אבל וידאו חזק ברקע, כותרת חזקה לפנים, כפתור אחד, קובי הוא איש שבאמת מבין מאוד טוב עיצוב וויב דיזיין, הקטע של הוא חושף מי הוא, עושה כמו סדנה, בלי פילטרים, ישר לפנים, הוא מבין מה זה פונט בולד, הוא יודע מה זה בולד, הוא יודע מה זה חזק, צורם, לפנים כמו שצריך, אצלו הכל מאוד מאוד ברור, כותרות גדולות, סגנון מאוד יפה, ואני חושב שמעצבים מאוד מוצלחים, זה מעצבים שאפשר לזהות את היצירות שלהם, ואפשר להסתכל על אתר ולהגיד, בונה, הסגנון פה זה קוביש, אוקיי? באמת ככה אני אפרגן לך הכי יקר, כי באמת באמת, קודם כל לפני הכל, לפני החברות, אחלה עבודה, באמת, אני יכול לשבת פה לדבר שעות, רואים שיש הבנה בייצור, זה השורה התחתונה. רואים שיש הבנה בעיצוב. יש בעיות אחרות פה, אבל בעיצוב וכותרות שחוזרות על עצמם, בפונטים ברורים, אותו אפקט של הקו הזה מתחת לכותרת, שחוזר על עצמו. אוקיי, זה היה קצת איתי האפקטים, הייתי מבטר על אפקטים. אגב, משהו ששמעתי שווה לבדוק אותו, יש בעיה עם הקטע הזה של האפקטים. כי כשאתם עושים אפקטים של כניסה, נשמח מאלמנטור לשמוע מה הדעה שלהם על זה, אבל אני שמעתי שזה... הוא מושך את הלואודינג טיים, זאת אומרת שתמדדו את האתר שלכם בגוגל ספיד, במהירות, בגלל שיש את האנימציית כניסה, כמה שניות או אפילו מילי שניות האלה, מכבידות על זמן התינה של אתר, זה לא שווה את זה. חוץ מזה שהיום שיש לכם את המושן אפקט, זה הדבר. מושן אפקט זה נהדר. אז אני ממש ממליץ על הדבר הזה. Next, Monster Studio, אופה, איזה יופי, תכנות אתרים, יופי, כמיתות, תראו איזה דינמי. זה אתר לפנים, חבר'ה. מקווה שאתר הזה עולה כמר של התחרות, מאוד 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 יפה. צצה, אני מרגיש שיש פה אנשים שמבינים מאוד עיצוב, מבינים צבעים, מבינים קומפוזיציה, גרדיאנטים, אובייקט צרוף באמצע, זה נראה טוב. מאוד דומה לקודם, שימו לב, כמעט אותם צבעים, אבל נחמד, קצת עומס, אבל מראים לפה קורס או משהו כזה, בסדר, זה לא רע, נחמד, אבל טיפה טיפה לא נכנסו פה לקוצו של יוד. קורס וורדפרס השלם, בסדר, התמונה ברקע לא כל כך מעניינת, הפונט פה ענק, סך הכל, זה, הם השתמשו פה באייקונים של אלמנטור עצמם, אני מזהה. זה נחמד, זה אני אוהב דברים כאלה, גדול, כותרות, בולד. די פשוט נחמד, לא רע. אופה, גם פה יש משהו מאוד יפה. אוקיי? אני אוהב את הצבעים פה, איזה יופי של ארט, של אומנות. כמו שנותן הרגשה מאוד מאוד טובה. יפה, חבר'ה, אני מתחיל להתעייף. אני מקווה שאתם עוד איתי, מי שאיתי, סחטן עליכם, כל אחד ואחד מכם שעדיין צופה את זה, תכתבו לי פליז, אם באמת זה היה מעניין, תכתבו לי מה, למדתם ממני שום דבר אחד קטן, מבחינת פגישה, פרסטיקטיבה, זה מאוד מאוד ישמח אותי, אני עושה את זה באמת חלילה לא בשביל להגיד מי אני ומה אני, אני לא יודע אם נגיע בכלל לאתר שלי, אבל אני רוצה כאילו להראות לכם איך אני מסתכל על אתרים, זה נכנס, אני רואה מיד כותרת גדולה, סאב כותרת, כפתור, טוב מאוד. אוקיי? קצת עומס עם הכפתור, אני לא מצליח להיכנס לתוך מה קורה בתוך כל אחד מהטלפונים, זה too much.
צריך להיות משהו אחד קטן וזה, בטוח שיש פה סרטון או משהו מעניין, הסגנון, הוויקטוריה יפה, אני אוהב את זה, קצת עוצמתי, קצת, טיפה טיפה צועק הסגול הזה, אבל זה יפה, יש פה שפה, זה לא רע, בכלל. שר, איזה יופי, כמו איזה סיפור לילדים, זה נראה, ממש כמו ספר ילדים, אני לא נכנס סיוע והקשבה ברשת, זה יפה, יפה מאוד, איזה ארט, זה ארט לפנים, אני אוהב לראות דברים שונים, זה מעניין, זה נראה טוב, יפה מאוד, כל הכבוד. התנדבות, עניינים, יש פה גם ערך גבוה. אוקיי. אונליין שופינג, ברנדס, וואי, מאוד קשה לקרוא מה הדבר הזה עושה. נחמד, אני פחות אוהב את זה, זה קצת מיושן, כל הקטע של 20 וככה דברים, אבל זה נראה נחמד, יש פה השקעה מאוד יפה, אופה, יפה. דבר, הקטע הזה מאוד יפה, עיצובית ופחות, אבל פונקציונלית, אני אוהב את הפונקציה של הדבר הזה. מאוד מאוד חוזר עצמו, והמון המון עומס בדף הבית. דף הבית צריך להעביר מסרים חדים, חזקים, אין בעיה שהוא יהיה ארוך מאוד, אבל לא עם too much information, להכין כל פעם שגוללים באיזשהו ביס קטן פה, ביס קטן שם. תראה איזה יופי, הכל פה מאוד חזק באתר הזה, ומיד נמצא מול הפנים שלי. יהיה כמו משהו של תרופות, משהו של הייטק, ביוטק, לא יודע, אבל זה נראה טוב, קצת אפילו ענק מדי הדברים. והפוטר לא כל כך הבנתי מה הולך פה. פחות, סורי אקסטנד, זה רק אישה אישית שלי, גם פה הפונט, הגודל, הדברים, זה טיפה, רואים שניסו פה לעשות משהו יפה מיושן כאילו של פעם, זה נחמד, אותי אישית זה פשוט פחות מושך, בחור נחמד, אהבתי את הקטע של הגיף הזה של הפרצוף שלו, פה התמונה מאוד מפוקסלת, אני לא יודע אם זה, פחות אהבתי את זה שהיא מפוקסלת, אני יודע שזה קטע של כאילו נקי כזה וזה, אבל אני לא אוהב, שגם לבן וכאילו רק מה שמבדיל אותו מהרקע זה הצל. מבין את הקטע של זה, פשוט אישית פחות מתחבר לזה. פה יש זווים יפים. אגב, סתם טיפח שלי באמת אוהב את כולכם. האתר מראה שאין לך הרבה ניסיון. זאת אומרת, הוא מראה שאין הרבה עבודות פה. אני רואה אותך, אתה נראה גבר, באמת אחלה בן אדם. וכאילו אני לא רואה פה המון דברים. אני רואה פה איזה שהם שתי עבודות, אבל רואים את הכישרון. רואים את הכישרון של הבן אדם. שפו ותמשיך לעבוד, אתה בכיוון הנכון. עוד פעם, פופים שאני לא אוהב שקופצים לי מוקדם מדי, נחמד מה שקורה פה עם המאסק, אפשר להגיד נחמד, יש פה את הקטע של הלוגו או משהו כזה, בסדר, תמונות שקר, כאילו תמונות של בנק, בסך הכל זה נחמד, נחמד סטנדרטי, טיפה בנאלי, טיפה עומס של טקסטים, אבל נחמד. אופה, זה נחמד, איזה גודל, איזה יופי, איזה זה, יפה, תראו את הצפרדה הכי הולכת וחוזרת, זה נחמד מאוד, יפה, טיפה, אוקיי, צבעים פה קצת צורמים, טיפה חזקים, אבל זה נחמד מאוד, יפה מאוד. טוב, חבר'ה, זה היה ארוך, אני מנסה לחפש אם יש משהו שכבר ראיתי, יש בחור אחד שאני מאוד אוהב את העבודה שלו פה, אני חייב להראות לכם אותו שנייה אחת, וזה לא אני, זה לא אתר שלי, אוקיי? אבל אתם חייבים, זה יהיה לא הוגן, כאילו אני כל כך אהבתי את מה שהבן אדם עשה, שאני חייב להראות לו את זה. בוא נראה. אני חייב, תהיו איתי, אל תירדמו לי, חבר'ה, אני רוצה אתכם איתי. שערו בפוקוס. הנה, ארטליינר, איזה, חיים בניסי, לא מכיר אותך אישית, בן אדם, תעלוף. זה אלוף, זה לדעתי אחד שצריך לקראת את הלפטופ ככה, את אחד הפרסים הגדולים. אני רוצה לנתח את האתר שלו, ואם יש פה עוד משהו, טוב, זה כבר too much, ואני לא רואה משהו שממש ממש תופס לי את העין, נראה לי שנעצור פה. אגב, לא ראיתי את נטונט. חבר'ה, עם כל הכבוד, ולא שנעשה סיבוב עצמי, אבל איפה נטונט? אוקיי, בואו נרשום רגע, נטונט. אני חייב להראות את הבחור הזה, אל תעלמו לי. הנה נטונט, תודה. לא שהייתי צריך אותו כדי להיכנס לאתר של עצמי, אבל תודה. אני רוצה רגע לראות את הבן אדם הזה, תראו איזה יופי, המשחק הזה של העכבר עם ה-3D, המושן אפקט, איזה מושן אפקט לפנים, אני לא אדבר. מהמם. כמו האפקט, אלמנטור, כשהציגו את המושן אפקט, תראו את החלל ואת זה, הבן אדם לקח את זה, ולא אכפת לי שאיתי, גם אם העתק את הבן אדם, עשית את זה רמה יותר גבוהה. מאוד מאוד יפה, סתם דוגמא, סתכלו פה איזה יופי, זה עולה ויורד, כן, ממש יפה, רספונסיבי כזה, וה-PNG, המסך פה הוא ב-PNG, הוא שקוף, אז רואים גם דרך המסכים את הכל,
ממש ממש יפה, הפונטים, הכל מסודר לפנים. קובי, שיש לך פה תחרות מאוד רצינית. וואו, סליחה, חבר'ה, דיברתי המון. תבדקו את האתרים האלה. נטרונט, זה אנחנו. אני לא אדבר עליו, אני רק אגלור רק למטה, כי אני אוהב לראות את עצמי. האתרים שלנו. אוקיי, אני מת על הקטע של הבן אדם הזה. סיוון, אלופה, המעצבת שלנו, עשתה פה המון המון דברים יפים. אבל באמת נגמר לי הכל. בהצלחה לכולם, חבר'ה, ושבאמת יהיה הצלחה לכולם. כיף לראות את הדברים האלה. להתראות עד הפרק הבא.